שלום לכולם, כאן אנחנו בפרק הראשון שלנו בעצם, ופרק הכרה. לי קוראים דור. ולי אדר. אדר הוא סופר מיינקראפט, ואני זה. ואנחנו בשרת של איי-פיקסל, זה הלובי, זה רק למקוריים, וה-IP יפורסם בדסקריפשנס אם מישהו לא יודע את ה-IP. אם אתם רוצים, לא צריכו להיכנס או משהו. בעצם אנחנו רוצים להגיד לכם מה בעצם נעשה בערוץ. דור, נתחיל אתה מהדבר הראשון שלי. קודם כל נעלה סדרת סורווייבל, ואולי לפעמים ונעשה סדרת מודים מפחידים שנקרא לה הצד האפל. בעצם אנחנו נפתח סרבר על פורט, כל מיני מודים שמשנים לגמרי את המשחק, כגון הירו בריין, וויפינג אנגלס, וקריפי פסטה. צ'פטרס האלה. וקריפי פסטה כמובן. כן, גם הקריפי פסטה מאוד. וגם זה הדבר, ויש עוד דבר קטן שנעשה, שאנחנו בעצם נשחק בכל מיני שרתים. כן, נשחק גם בשרת של איי-פיקסל. יש לנו מלא שרתים. נשחק בהם, כן. איפה אתה? שאנחנו נשחק בהם, ואם לדור יש לאגים טירופים. כן, יש לי, וואו, חכה רגע. וואי, אני לא מאמין כמה לאגים היו לי. אוקיי, אז גם שיהיה לנו בהצלחה. שיהיה לנו בהצלחה. רגע, בוא נראה. וזהו, אני מקווה שאני ודור מקווים שיהיה לנו, שנצליח, וזהו. אם יהיו לנו הרבה סאבסקרייבים ולייקים, אז נמשיך ונעלה סרטונים עד מתי שיתחשק לנו פשוט, והכל זה מהתמיכה שלכם. אנחנו לא, אם לא יהיה לנו תמיכה אז אנחנו לא נעלה עוד סרטונים. אז מקווה שיהיה לייקים, מקווים שיהיה סאבים, מקווים שיהיו צפיות. וכן, זה בעצם הכל. אז כמו שאומרים, לייקים וסאבים יתקבלו בברכה. עד כאן The Golders, אנחנו, ביי. אז יאללה ביי.